איזה צון לבן הביא לי יעקב כדי שילדו? אתם יודעים מה המדרש אומר? יעקב רואה צון לבן הנותרות. מה זה הנותרות? כל הצון של בית לוינשטיין. השבורות, אומר המדרש, בלי רגל, בלי יד, בלי אוזן, כל הנכים, שאלה אפילו לקחת לעשות מהם נקניק לא לוקחים. אומר לך, זה לא, זה לא אפשר, זה נקניק, רק אפשר לעשות מזה בונזו. זה לא הולך לנקניק. אתם מבינים על מה אני מדבר? ומזה יוצא ליעקב את כל הצון שיצא לו, ואחרי כל זה מה לבן אומר לו? הבנות בנותיי והבנים בניי והצון צוני. אימא שמך, הכל שלו. אתם מבינים רבותיי על מה אני מדבר? ועם כל זה, מה יעקב אבינו, מה קרה איתו? שיעקב אבינו אומר ללבן, אומר לו, תראה, זה לי 20 שנה בביתך. 14 שנה עבדתי בשתי בנותיך, ושש שנים בצונך. רחליך ואיזיך לא שיקלו, שום צון לא הפילה. הייתי ביום החלה נחורף וקרח בלילה ותידד שנתי מעיניי. אותה יעקב אבינו שומר בשמירה הכי מעולה. ביום, בחום הימים, הוא שומר על הצון. בלילה, בקרח, אתם יודעים, זה מדבר, גיהנום שם. ביום חם, בלילה קר, הכל קיצוני. גנובתי יום, גנובתי לילה. מיידי תבקשנה, אנוכי החתנה. אין מצב שגנבו ואני לא שילמתי. לא גנבו מעולם, אבל אם לא גובים, אני הייתי משלם. רבותיי, שיא היושר, עם מי? עם שיא השקר. פה זה חוכמה להיות אמיתי. מה חוכמה להיות אמיתי עם מישהו שהוא גם אמיתי? פה חוכמה להתפלל, איפה שאף אחד לא מתפלל. אתה נמצא בעבודה, אף אחד לא מתפלל, ואם תתפלל, תסתכלו עליך. תשאל את זה שעשה ככה, אם אחרי שהוא ימות, הוא רוצה שגם יעמדו ויתפעלו אצלו בהשכרה. מה, בטח, מה, בהשכרה, שיבוא עם כיפה, מה, אתה עושה צחוק? שמע כיפה. לא, מתים. מה, אחרי שמתים, שמים כיפה? לא יודע מה זה, זה מרחיק את הכינים, כאילו, מה? שלא ידבק בך איזה שד של מתים. מה קרה?